עכשיו זה אני ארנה קינג. אח שלי בינתיים העלה את הסרטון פתיחה ואת הסרטון הראשון, אבל עכשיו אני מראה את הקרב שאני עשיתי, ונראה שתי קרבות נגד שתי אנשים עם לג'נדרי. הקרב הראשון זה יהיה נגד מישהו עם מיינר ועם לבה 1-0 לי, כמו שרואים 1912 גביעים. יש לו אירוס לבל 6, יש לו אורנדו לבל 1, פייר ספיריטס לבל 7. נראה את הקרב פשוט. כן, אני מחכה לפול אליקסר. הוא גם מחכה לפול אליקסר. עדיין הוא לא מוציא את הלאבה ראונד, כדי שאני לא אראה שיש לו לאבה ראונד. שחררתי ג'יינט סקלטון, זה לראות מה הוא ישים. הוא חיכה לפול אליקסר ואז שם לי כנראה סקלטון ארמי בשביל לעכב אותו, שם לי גם גובלינס, אבל ראיתי את זה, אז שמתי ג'יינט בצד השני כדי להזיז את ה... חשבתי שכולם יזוזו, אבל בסוף הוריד רק חלק. כן, הג'יינט פשוט הלך לעשות דמייג'. עכשיו הוא שם את הלאב ראונד, שחררתי לו אינפרנו טאוור בשביל לעשות הגנה ולשאול את גיא הבית. בינתיים הג'יינט הפתיע ועשה עבודה ממש טובה. שם מיינר, לא יודע מאיזה סיבה, פשוט לא משתמש פחות טוב במיינר, אבל הוא ניסה לעשות הגנה. בטח שאינפרנו טאוור הוריד את המיינר. שם את הפרינס. הוא שם לי סקלטון ארמי, אבל וויץ' מורידה סקלטון ארמי בקלות. גם גובלינס הורידה. פשוט עשיתי קצת דמג' לבית, אבל פייר ספיריטס הורידו לי אותה. ג'יינט וויזארד התקפה. פוש טוב. כן, אם אני לא טועה, עדיין תולך להוריד את הבניין עכשיו. כן, שברתי לו בניין אחד כבר. כן, פיירבול הוריד את הסקלטון ארמי. אינפרנו מורידה את הג'יינט סקלטון אם אני טועה. עוד מיינר על האינפרנו טאוור, שוב טעות שלו. מהר מאוד אמרתי לו אותו. תרמות וסקיר וג'יינט סקלטון, ג'יינט סקלטון והוויץ' הולכים לנצח. שם לי טורנדו, חשבתי שזה יעזור לו, אבל הוויץ' מורידה אותם. עכשיו פיירו, ועכשיו התוצאה של ג'יינט סקלטון הורידה אותו. דאבל פרינס, שם פייר ספיריטס, מעל חכם דווקא. עדיין אבל דאבל מורידים. אחלה דמג' שעשיתי לו. פיירבול להוריד לו עוד קצת. עכשיו אינפרנו טאוור בטח כדי להפוך ג'יינט סקלטון. התוצאה הורידה אותו רק ל-2307. הוא עם 368 חיים ששמתי ג'יינט. זה וויזארד. הוא שם לי מיינר ולאבה כהגנה. ג'יינט עדיין היה מנצח. ועכשיו נראה את הקרב של אח שלי, שהוא עשה נגד גם שתי לג'נדרי. שלום, אז עכשיו זה אני, פלאש בוי. עכשיו עשיתי משחק נגד בן אדם שהיה לו גם אינפרנו דרגון וגם אייס וויזארד. נשים על 2 כדי שזה יהיה יותר מהיר. אז התחלתי עם וויזארד ורציתי לראות מה הוא עושים לי. דבר ראשון, אני רמה 7 והוא רמה 9, זה לא ידעתי איך אני אסתדר עם זה. אז הוויץ' עשתה אחלה הגנה באמת על הגריידר, שהוא נתן לי רק מכה אחת וזה עזר לי מאוד. אז שמתי שם אחלה פוש שכמעט שבר לו את הבניין. הפצצה שלו הורדה לי את הפרינס וזאת הייתה הבעיה שלי. אז שמתי לו עוד פרינס בצד השני שהוריד לו ממש דמג' יפה. שבר לו את כל הבניין בעצם. אז ניסיתי לעשות פוש הרעיון על הבניין, ואז קלטתי שיש לו גם אינפרנו דרגון ברמה 2. ואז התחלתי להיבהל וניסיתי לשמור על ההגנה ממש חזק. ואז בעצם כל המשחק אני ניסיתי הגנה, וככה הוא לא שבר לי בניין. עכשיו הוא יוליד
פוש יפה, אז שמתי לו וויץ' וויזארד שממש עזרו לי, הם עשו ממש הגנה טובה. עכשיו פשוט היה לו ממש קצת חיים, פשוט לא הספקתי אז פשוט ניצחתי. וככה כמעט עליתי ארנה, ובזכות המשחק הזה אנחנו כבר, בוא נגיד, בארנה 7 כבר, כמו שאתם רואים. זהו, זה סוף הסרטון, ואם אתם רוצים עוד דברים, תנו סאב, לייקים, תשאלו שאלות, נענה לכם אותם. טוב, וזה סוף הסרטון.